אני מאחלת שנה טובה, ושהשנה הזאת תהיה שנה מדייקת. אני מלמדת בסרטון הזה איך לחשב את השנה האישית הנומרולוגית, ולפני כן אני אספר קצת על עצמי. אני מאחלת שתהיה שנה אישית טובה ומדייקת, נומרולוגית. אני עוסקת בתחומים האלה מעל 30 שנה. לימדתי 6 שנים בחברה לתרבות הפנאי בבאר שבע. הייתה לי פעם אחת בחיים, היו לי הרבה מאוד הרצאות בהרבה מקומות, לפני קהלים מאוד מגוונים, אבל הייתה לי הרצאה אחת מיוחדת במינה, שהזמינו אותי לכלא אשל להרצות לפני אסירים. זו הייתה חוויה באמת מאוד מיוחדת, לפגוש אסירים בכלא, ולתת להם שעה של הרצאה. קיבלתי הכרת תודה בלתי רגילה מהם, בזה שהגעתי והעברתי להם את ההרצאה הזו. בהמשך, תוך כדי התקופה שלימדתי, היו לי גם קבוצות פרטיות והרבה מאוד הרצאות. היו שנים שהייתי מאוד מאוד פעילה, אז תוך כדי הקורסים אספתי חומרים, וראיתי שיש דרישה לנושא הזה של בדיקה של זוגיות במפות הנומרולוגיות, אז אספתי את כל הידע שלי של טכניקות של בדיקה של הנושא הזה של זוגיות דרך הנומרולוגיה, וריכזתי את הכל בספר שיצא לאור בהוצאת אסטרולוג בשנת 2007. לאחר מכן פיתחתי שיטה מאוד מורכבת לחישובים נומרולוגיים של מפות אישיות ומפות בין בני זוג. אז יצרתי קשר עם הנדסאי תוכנות שתכנת לי תוכנת מחשבון נומרולוגי שעוזרת לחשב את כל החישובים האלה המורכבים שפיתחתי בלחיצת כפתור, וזה עושה את החיים קלים. יחד עם זה, לאורך השנים אספתי ספרים. כל ספר שאני מוצאת בנושא הזה אני קונה וקוראת אותו גם, קוראת את כל הספרים, ולמדתי המון המון דרך הספרים האלה ודרך בדיקות של מפות וחקירה של הנושא. אני, כשפגשתי את הנומרולוגיה בפעם הראשונה, לפני בערך 30 שנה, בהתחלה הייתי מאוד ספקנית, אבל לאחר מכן הרגשתי שהנומרולוגיה בחרה בי ולא אני בחרתי בנומרולוגיה, ומאוד הסתקרנתי, ובמשך 5 שנים בדקתי בצורה אובססיבית את כל הנושא הזה של המיפוי הנומרולוגי ואת המושגים הנומרולוגיים וכל השיטות שהיו אז בספרים. תוך כדי חקירה פיתחתי עוד שיטות והגעתי להבנות שאין בספרים. תוך כדי חקירה של מפות נומרולוגית של אנשים. כל שם ותאריך לידה שנפלו לי לידיים בדקתי, וזאת הייתה תקופה מאוד אינטנסיבית מהבחינה הזאת. עכשיו נעבור לענייננו, למטרה של הסרטון הזה. המטרה של הסרטון הזה היא ללמד איך לחשב שנה אישית נומרולוגית. מחשבים שנה אישית נומרולוגית דרך חיבור בשיטת צמצום של חודש הלידה ויום הלידה. אם אדם נולד ב-15 ל-12, 15 בחישוב נומרולוגי הוא 6, ה-12 בחישוב נומרולוגי הוא 3, ב-2025 בחישוב נומרולוגי זה 9. מחברים את הספרות, ומתברר שמי שנולד ב-15 ל-12, השנה האישית שלו, הנומרולוגית, ב-2025 היא 9, ב-2026 הוא נכנס למחזור נומרולוגי חדש, וזה תהיה שנה אישית אחת. זאת אומרת, כל שנה אישית שתצא לכם ב-2025, אתם יכולים כבר לדעת, גם עוד מעט אנחנו נכנסים ל-2026, לחשב את השנה האישית הנומרולוגית ב-2026. אם יש שאלות, אפשר להגיב לי פה בתחתית הסרטון ביוטיוב ולשאול שאלות ואני אענה. אם זה לא ברור העניין הזה, אז אני יכולה לענות בתגובות של הסרטון הזה. מתחת לסרטון יש מקום להגיב. שנה אישית, מה המשמעות של השנה האישית?
בכלל, כל הנושא הזה של הנומרולוגיה, הוא נועד ללמד אותנו על תהליכים של התפתחות של האישיות שלנו במהלך החיים. כל מי שמתעניין בנושאים של נומרולוגיה, אסטרולוגיה וכירולוגיה, תורת כף היד, מוזמן להירשם לערוץ שלי, לעקוב אחרי הערוץ ולהצטרף לקהילה שאני בונה כאן בנושאים האלה, ויהיו עוד הרבה פעילויות שאני אפרסם אותם דרך הערוץ. אז מוזמנים להירשם לערוץ, להגיב מתחת לסרטונים, לשאול שאלות, לתת לייקים ולהראות נוכחות. תודה. ונמשיך. עכשיו, יש עוד דבר אחד שחשוב בקשר לשנה האישית. החוויה של השנה האישית הנומרולוגית מתחדדת, של התדר הזה, של המספר שמייצג את המשמעויות העמוקות והרחבות הנומרולוגיות, שצריך ללמוד אותם בצורה יסודית. התדר של השנה האישית, אם הוא קיים באותיות של השם, במספרי השם ובתאריך הלידה, הוא מחדד את חוויית החיים שקשורה בתדר הנומרולוגי הזה, צריך לזכור את זה. זאת אומרת, אם אתם בשנה אישית, לדוגמה, 3, ומספר השם שלכם 3, או יש את האותיות ש' או ג' בשם, או למד, אז החוויית חיים שקשורה במספר 3 מתחדדת. כמו כן, אם בתאריך הלידה המלא או המצומצם, המספר של השנה האישית מופיע, שוב פעם, זה מחדד את חוויית החיים, אם זה בתאריך הלידה, זה מחדד גם את ההתרחשויות הגורליות שקשורות במשמעות של המספר הזה. צריך לזכור את זה. זהו, אז עכשיו אנחנו נמשיך ונבין שלפני שנמשיך עם המשמעות של כל ספרה וספרה בשנה אישית, אני חוזרת שוב, שעל פי רוב אנשים מתעניינים בנומרולוגיה כדי לברר מה עומד להתרחש בחייהם. אני, תוך כדי לימוד כל התחומים האלה של תורת כף יד, נומרולוגיה ואסטרולוגיה, העמקתי בידע, ואני כל הזמן תהליכים של התפתחות רוחנית, ותהליכים של התבוננות. והנומרולוגיה, חוץ מאשר לשמש, שזה לא מאפשר שליטה בחיים דרך אגב, היא מלמדת אותנו את המסע של ההתפתחות האישית שלנו במהלך החיים. את זה חשוב מאוד לזכור שבאים במגע עם הידע הזה, ולהשתמש בידע הזה כדי לעבור תהליכים של התפתחות והתבוננות גם, ולחדד את המודעות העצמית. הנומרולוגיה יכולה לשמש את האדם לחידוד המודעות העצמית שלו ולהתפתחות אישית במהלך החיים. וזה קורה תוך כדי תרחישי חיים שמאלצים אותנו להתעורר או להגיב רגשית או להתנהג בהתאם למה שקורה. ותכף אנחנו נגיע לזה כשנדבר על השנים האישיות. השנה אישית אחת, מי שנמצא בשנה אישית אחת, זה אומר שהוא התחיל מחזור חיים חדש של 9 שנים. ובדרך כלל בשנה אישית אחת מופיעות הזדמנויות חיים חדשות, נכנסות דמויות חדשות למחזה של החיים, פוגשים אנשים חדשים, מתחילה תקופה חדשה, ומופיעות דרכים חדשות לביטוי המיוחד של האישיות, לאינדיבידואליות. זה שנה שצריך לעבור תהליך של התבוננות, מה מיוחד באישיות, ולמצוא דרכים לבטא, וגם זה מכניס את החיים לפעילות מאוד רבה על התדר הזה. נעבור לשנה אישית הבאה. שנה אישית 2 מלמדת אותנו להתאים את עצמנו, להתמזג. מצבי החיים מלמדים אותנו ביחסים קרובים, לפתח סבלנות, לפתח רגישות לצד שמנגד. 2 זה מספר של איזון, של הרמוניות, בין שני הכוחות, הכוח האקטיבי והכוח הפסיבי. זה מספר הנשי הראשון. אם 1 זה מספר הגברי הראשון, זכרי הראשון
בחלוקה לזכרי וגברי לזכר ונקבה בקבוצות הנומרולוגיות, השתיים מלמד אותנו את התיאוריה של אה, חוק הכלים השלובים, הפיזיקלי, והכנתי סרטון ביחד עם הבינה המלאכותית, שלא לגמרי הצליח, אבל הצליח באופן חלקי, ואנחנו רואים מטענית ששופכת אה, אה, נוזל, ואנחנו רואים איך המים מזים את עצמם, וזה התפקיד שלנו כשאנחנו נמצאים בשנה אישית מספר 2. שנה אישית 3, היא מרחיבה את האפשרויות לביטוי האישיות. מזדמנים לחיים אפשרויות לפתח צדדים מגוונים של האישיות. יש אפשרות להרחיב את הידע, להרחיב את הפעילות המקצועית, להרחיב את הקשרים החברתיים, ובעיקר, בעיקר, להרחיב את ביטוי האישיות ולגלות מעגלים של חוויות חיים רבות יותר. זה שנה אישית מספר 3. שנה אישית מספר 4, מפתחת את היכולת לפעול בהדרגה, בהתמדה, בנחישות ובמעשיות. 4, מבחינת הרעיון הנומרולוגי, הוא מספר שמסמל את המחזוריות בטבע. המחזוריות כמו הגשם שיורד, ואחר כך לאדמה, ואחר כך חוזר לים, עננים עולים, ועוד פעם יורד, שוב יורד גשם. המחזוריות של עונות השנה. 4 הוא מספר של מחזוריות, והמחזוריות הזו היא חוזרת בהתמדה. אז מספר 4 מלמד אותנו את הנושא של ההתמדה, והנחישות והמעשיות. מספר 5, הסמל הגיאומטרי, אני עובדת בשיטה של נומרולוגיה פיתגורית, הסמל הגיאומטרי שלו הוא הפנטגרם. זה כוכב עם 5 כוכבים שמסמל את גוף האדם, זאת אומרת, הוא מסמל את התנועה, ובדרך כלל בתקופת חיים כזו יש שינויים, או שהם מתוכננים או שהם לא צפויים, וזה מלמד אותנו להתרגל לשינויים. ושנה אישית 5, בדרך כלל אפשר לבחור ולפעול בחופשיות ולהיות בתנועה, כמו נסיעה לטיולים ודומה. שנה אישית 6 יוצרת מצבים של לפתח הרמוניה ביחסים ובקשרים, וזו שנה שמודגש בה היופי והאסתטיקה. הסמל הגיאומטרי של 6 זה המשולש, זה החיבור בין הרוח לחומר, בין השמיים לארץ. וגם קשור ביחסים משפחתיים, גם קשור ביחסים חברתיים, הוא מגביר את כל הנושא הזה. שנה אישית 7 זו שנה שזה הזמן להתכנס פנימה, לעבור התבוננות פנימית, לעבור חקירה פנימית ולחשב מחדש מהלכי חיים, כי סוף המחזור הנומרולוגי מתקרב, כמו שאנחנו יודעים, החיים חולפים מהר, ולהתחיל לחשוב, בדרך כלל מהניסיון המקצועי שלי שאנשים מגיעים לשנה אישית 7, הם מרגישים שלוחץ להם והם לא רוצים להמשיך בדרך שהם הלכו עד כה, ומרגישים מאוד חזק שהם רוצים שינוי, ואז באמת צריך לשבת ולחשב מה המהלכים הבאים ומה הצעדים הבאים. שנה אישית 8 מלמדת אחריות, מלמדת לפתח את הנקודות החזקות של האישיות, את הכוח שיש באישיות, ולאזן בין החומר לרוח וללמוד שליטה עצמית.
ולהשתמש בכוח הפנימי. נוצרים מצבי חיים שמאלצים אותנו להפעיל את האיכויות האלה. בשנה אישית 9 זה סוף המחזור הנומרולוגי, הוא מלמד להיפרד, הוא מלמד להתכונן, יוצר מצבים של הכנה לתקופת חיים חדשה, ובדרך כלל בשנה אישית 9 טוב להוציא מהחיים כל מה שמיותר ולא תורם להמשיך החיים, כמו הריון בחודש 9, עוד מעט ההיריון מסתיים ומתחילה תקופת חיים חדשה של חיים עם תינוק, וגם כמו היום והלילה. בלילה השמש שוקעת, חברת, היא זורחת ומתחיל יום חדש. זאת אומרת, אחרי שנה אישית 9, מתחילה תקופה חדשה, מתחיל מחזור נומרולוגי חדש. תודה רבה על ההקשבה, אני מאחלת לכל מי שהחזיק מעמד בסרטון הזה עד הסוף, שתהיה לו שנה טובה, שנה מדייקת, שנה חלומית, ואני מזמינה כמובן להירשם לערוץ ולעקוב אחרי הערוץ שלי ולהגיב ולשתף פעולה, אז שתהיה שנה טובה.